כבוד נשיא המדינה, אדוני יושב ראש הכנסת מר דן תיכון, אדוני ראש העיר ירושלים חבר הכנסת אהוד אולמרט, האלוף במילואים עוזי נרקיס, חברי כנסת, סגני ראש העיר, קציני צה"ל ומשטרה, המפקדים והלוחמים על שחרור ירושלים במלחמת ששת הימים, נציגי המשפחות השכולות, אורחים נכבדים ויקרים, ערב טוב וברוכים הבאים לטקס ההכרזה על פתיחת אירועי שנת ה-30 לשחרור ירושלים ואיחודה. 30 שנה חלפו מאז עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ומפקדת פיקוד המרכז, לוחמי חטיבת הראל וחטיבת ירושלים, לוחמי הצנחנים וחיל האוויר המתכנסים כאן היום לציין את המאורע, זוכרים היטב את הימים הארוכים שלפני פרוץ מלחמת ששת הימים ואת רגעי המתח עד פרוץ המערכה על שחרור ירושלים. בזיכרון האישי של כל אחד מן היושבים כאן חקוקים הימים ההם היטב, כמו התרחשו אתמול, כאילו לא חלפו 30 שנה. ימי ההמתנה וימי הקרב, שמחת הניצחון והכאב על החברים שנפלו. 181 לוחמים נפלו במערכה על שחרור ירושלים. נעמוד ונכבד את זכרם בדקה דומייה. נא לשבת. שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך, יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך. וירושלים זו בימי המערכה על שחרורה לא ידעה שלווה, רעם תותחים, ירי מרגמות ונשק קל, אש וברזל ותמרות אשן, והעיר העתיקה והכותל המערבי בידינו. אני מתכבד להזמין אתה את יושב ראש הכנסת מר דן תיכון לשאת דברי ברכה. בבקשה. אדוני הנשיא עוזי נרקיס חברי, ראש העיר, מפקדים, חיילים, לוחמים, הפעם אני לא מדבר כיושב ראש הכנסת, אלא כחייל בחטיבת ירושלים שחווה איתכם את תקופת ההמתנה ואת הקרב על ירושלים, וכבר חלפו 30 שנה. ואם אני צריך לערוך השוואה בין מה שקורה היום לבין מה שקרה בתקופת ההמתנה, אזי כנקודת מפנה אני יכול לציין את ההחלטה להקים ממשלת אחדות לאומי. באותה תקופה המורל היה לא גבוה במיוחד, אבל ההחלטה הזו שינתה כערף עין את מצב הרוח, לפחות בירושלים כפי שאני זוכר אותה, לפחות בגדוד כפי שאני זוכר אותו. מכל מקום, קראתי לפני כשעה את ספרו של עוזי נרקיס, אחת ירושלים, ושאלתי את עצמי כמה שאלות, היכן למשל נורתה העירייה הראשונה, ובספר אין תשובה, אבל אנחנו כן, זה אנחנו יודעים, את זאת אנחנו יודעים. מכל מקום, באתי לומר לכם חבריי הלוחמים תודה בשם תושבי מדינת ישראל, הכנסת, ובשם תושבי
ירושלים, ובמיוחד לחבריי שנוכחים כאן, חבריי חיילי חטיבת ירושלים, תודה רבה לכם, אנחנו כולנו נראים עדיין צעירים ובמצב טוב, תודה. תודה רבה ליושב ראש הכנסת, ואני מתכבד להזמין אתה את מי שהיה אלוף פיקוד המרכז במלחמת ששת הימים, האלוף במילואים עוזי נרקיס, בבקשה. כבוד הנשיא, כבוד יושב ראש הכנסת, ראש העיר ירושלים, חברים יקרים, אני קודם כל רוצה להודות לנשיא המדינה שהואיל לקבל את הרעיון ולפתוח את חגיגות 30 השנה לשחרור ירושלים פה בבית הזה. והוא הרי איש מיוחד, והוא היה ראש אג"ם שלנו במלחמת ששת הימים, והוא הפיק אופטימיות, והוא הפגין אופטימיות, ונעזרנו בו רבות, כולל באותו יום ג' כאשר הדרך להר הצופים הייתה כבר פתוחה אחר שהצנחנים כבשו את גבעת התחמושת, ועלינו לשם למעלה, משה דיין, להר הצופים, עזר ויצמן ואנוכי, ואחרי שמתרגשים מהנוף היפה של ירושלים הפנטסטית של 6 ביוני 67, אני אומר למשה דיין, ועכשיו אני צריך את האישור לכניסה לירושלים עתיקה, כי זה דבר פוליטי מדרגה ראשונה, ומסייע לי בכל הכוח עזר ויצמן וכולי. אני רציתי להגיד היום שעבר דור, זה הרבה זמן מצד אחד, 30 שנה, מצד השני זה כלום, זה רק אתמול, אבל עדיין יחד עם זה אין להשוות את מצבנו לאורך הקו העירוני עם כל הקשיים למצבנו היום, שיכולים אפילו לעבור לצד השני של הקו העירוני. מי שזוכר את הקו העירוני. ולכן לי יש מסקנה אחת ברורה מכל אירועינו, מכל הדברים שחווינו אותם, שאנחנו, אני חושב, לא לקחנו שום דבר בתור דבר בטוח. תמיד היה צריך להילחם. היום אני חושב שרוב הצעירים לוקחים כל דבר כאילו שהוא אוטומטי ולא יודעים מאיפה זה בא. ולכן המעמד הזה דווקא היום הוא חשוב, ולכן אני חושב מכאן יכולה לצאת תורה. אני לא יכול לסיים את דבריי בלי להזכיר את מוטה. פול אופן, הרי כולנו הכרנו אותו. אבל רק נקודה אחת, שאלו אותי, איך היית בטוח? צנחנים הללו, הם שוכבים להם שם בין התפוזים, עם הפרשוטים, עם המצנחים על הגב, ומחכים להם להיות מוצנחים על אל הריש, והנה ברגע שינוי משימה, חק המודיע, גדוד אחד לירושלים, כעבור כמה רגעים, כל החטיבה לירושלים. עברו בדרך, במפקד הפיקוד, היה מוטה, עוד שניים, נדמה לי אולי עמוס ואריק, אם אני לא טועה. שוב, אחרי שדיברנו על המשימה, אז כאילו אין בעיה,
אני ראיתי אז בעיניים שלו איך לא תהיה שום בעיה בהוצאה לפועל של הנשימה. וזה דבר גדול מאוד. זה דבר גדול מאוד. ועל זה אנחנו נזכור אותו לעד. תודה רבה לכם. תודה לאלוף במילואים עוזי נרקיס. האם ירדן תצטרף למערכה נגדנו? האם לפרוץ לעיר העתיקה? שאלות שנשאלו בשעות של ציפייה דרוכה בחדר המבצעים של המטה הכללי. אני מזמין אתה את ראש מחלקת מבצעים במלחמת ששת הימים, האלוף במילואים יצחק חופי, בבקשה. כבוד הנשיא, ראש אגם שלנו בששת הימים, יושב ראש הכנסת, ראש העיר, מדריך שלי בקורס ממקפים בפלמה אחוזי. אני בעצם לא יודע בתור מה אני עומד פה, כתוב שם בשם כנציג הלוחמים. אני במלחמה הזו לא נלחמתי, הייתי בבור, כפי שקראנו לו, מרתף השואה בששת הימים. מה? ניסיתי לחשוב אחורנית שביקשו ממני לומר מספר מילים על הקשר שלי לירושלים, אז אולי זה בגלל פלוגה חטא של הפלמ"ח. אני הייתי בבית הערבה, את המחלקה ברמת רחל ומחלקה בקריית ענבים, אחר כך הייתי מג"ד 51 בגבעתי, וישבנו פה יותר מפעם אחת, גם בקו העירוני וגם מה שקרו בקו הכפרי, וגם בתלבושת שוטרים עלינו להר הצופים, ישבנו בכוננות לחלץ את השיירה. או כמח"ט 35 הסדירה, שגם כן שוב ישבנו בקו, ויותר מפעם אחת ישבנו עם זחלמים מונעים לחלץ את השיירה, כל פעם היו ידיעות שעומדים לתקוף את השיירה. אני נזכרתי אולי בשני דברים שמזכירים את מה שעוזי אמר על הקו העירוני, על כל תמונת המצב שפשוט קשה היום להעלות אותה על הדעת, אבל שתי אפיזודות. קודם כל, אני לא יודע אם אתם יודעים, את הכנסת עמדו להקים בדיוק 180 מעלות הפוך משהו אם היא מוקמת היום. עם הכניסה, אני לא חושב שכולם לא יודעים, עם הכניסה בדיוק לצד דרום. ואנחנו התנגדנו לזה כי חששנו ממה שקרה עכשיו בנהריים. היו דברים מעולם שזה משוגע תורן באיזה טקס שיהיה ברחבה לפני הכנסת, יראה צרור לתוך הציבור ויהיה אסון. סובבו את הכנסת 180 מעלות. בירושלים היה מח"ט אביב ברזילי זיכרונו לברכה. ובית הקברות הלך והתמלא וחיפש מקום לבית הקברות. הוא בא אלינו ואמר שהוא רוצה להחיות את אזור של המנדה ואורה על ידי הקמת בית קברות, ככה שתהיה תנועה הלוך וחזור. וההתנגדות העיקרית שלנו שוב הייתה מאותה סיבה, פחדנו שבמסעות לוויה לאזור הזה מישהו מעבר לגבול, שזה היה טווח של כלום, עירה צרורות לתוך קהל מלווים, אם זה לוויה ממלכתית או לא ממלכתית, ויקרו אסונות. אולי מילה, דברים שעוזי לא עמד עליהם. אנחנו במטה הכללי הקצנו לפיקוד מרכז ולפיקוד הצפון בעצם כוחות להגנה. לא הייתה שום כוונה עם הכוחות האלו לבצע את המתקפה גם בזירה הירדנית וגם בזירה הסורית. המאמץ העיקרי היה בדרום, האויב העיקרי היה בדרום. צריך לציין את הדאגה של עוזי, את הנדנות במרכאות, ואכן כאשר 55 התפנתה מהצניחה די מוקדם בבוקר, העלינו אותה לירושלים. אנחנו גם החזקנו חטיבה משוריינת בפיקוד דרום בעתודה,
שאם יקרה משהו פיקוד מרכז ונזקק לכוח נוסף, היא תעלה בציר, חטיבה 520, תעלה בציר של הר חברון לירושלים. ואוזי, תסלח לי, אני ב-11 היום בדקתי, במקרה יש לי ספר של נדים, שהיה ראש ענף מבצעים, רשם מין יומן אישי כזה. ב-11.35 דיברתי עם אחת שהיה כפוף לך, שלא בידיעתך, לא דרך הצינורות, עם אליעזר עמיתי. אמרתי, אליעזר, מוכנים שם על הסקובים, מול כל העמדות הירדניות. זה היו טילים לפיצוח העמדות שהסתירו אותם במשך כל השנים. אמרתי, קדימה, תפעיל אותם, זו ההזדמנות, ואכן הפעילו אותם וגרמו נזק רציני מאוד. לגבי האזור הזה היו אישורים והיו עצירות, בסופו של דבר ניתן האישור גם לרדת לבקעת הירדן וגם לכבוש את העיר העתיקה כפי שאוזי ציין. אני בלי מדים מצדיע ללוחמים של החטיבות והיחידות שפעלו במרחב ירושלים ובמרחבים האחרים של פיקוד המרכז. מוטה זיכרונו לברכה עם חטיבה 55, אליעזר עמיתי עם חטיבה 16, חטיבה 10 הראל פיקודו של אורי בן ארי, הייתה חטיבה 4 שעלתה בציר של בית חורון עם גדוד צנחנים בפיקודו של משה יוטבת, חטיבה 5 שפעלה בצירים של המרכז בפיקודו של זוניק זיכרונו לברכה. אני מקווה מאוד שאותה תחושה שפעמה בלב כולם, גם בדרג המדיני וגם בדרג הצבאי, עד אחרון הלוחמים, תמשיך ותפעם בקרבנו. תודה רבה לאלוף במילואים יצחק חופי, ואני מתכבד להזמין אתה את מנהל אתר ההנצחה הממלכתי גבעת התחמושת, והוא גם נציג הלוחמים, אלוף משנה במילואים קצ'ה, שמעון כהנר. בבקשה. שלום לכולם. אני הסכמתי להיות בכינור או בתואר הזה של נציג הלוחמים, מפני שאם תרצו או לא תרצו, אני בתפקידי היום בעצם מייצג אתכם, אני מדבר בשמכם, אני עונה על שאלות בשמכם, אני מספר בשמכם. אני כמנהל אתר גבעת התחמושת מעביר היום בגבעת התחמושת רבבות של בני נוער, של תלמידים, של עולים חדשים, של תיירים, של יהודים ולא יהודים, של משלחות של נוער מימי הגולה. ואני חש מחויבות, קודם כל חברינו שנפלו ושאינם איתנו, בעת מחויבות כלפיכם גם כן, לספר ולעשות את המלאכה הזו. כי להפתעתי, וזה אולי גם מוזר, אבל אני נתקל בחוסר ידע רב, אין ציניות, אין עיקור, אין זלזול, יש התעניינות רבה, הרבה יותר מה שאני ואנחנו שעושים יחד במלאכה מסוגלים לתת מענה על כך, אבל הידע הוא מוגבל והרצון לדעת הוא הרבה. אני אספר לכם מקרה שמטלפנת אמא ואומרת שהבת שלה צריכה לעשות עבודה על נשים גיבורות, והיא רוצה איזה, הבת שלה שמעה איזה סיפור על אישה גיבורה מירושלים שהובילה את הצנחנים וראתה להם איך לפרוץ לגבעת התחמושת. אני אומר שאת הסיפור הזה אני לא כל כך מכיר, ואני חושב שאולי לא מדייקת, ואני מנסה להסביר לה שאולי ראתה משהו אחר, כי היא אומרת, הילדה ילדה רצינית, והיא הייתה לא מזמן בגבעת התחמושת. ואמרו לה,
בסוף אני אומר לה, תראי, אני הייתי במלחמה הזו, אני יודע, אז אני שומע את הילדה אומרת לה, מה, יש עוד אנשים שחיים שהיו במלחמה הזו? אז ככה זה המצב, ואני חושב שהתפקיד שלנו, ובזה נפלה לידי זכות גדולה, שלא הזמנתי אותה אולי, אבל בהחלט זכות גדולה, שיש לי האפשרות, ואני מזמין את כולם לעשות אותו דבר, כל אחד בתחומו, לרדת לשורשים של כל הקהלים האלה שהזכרתי אותם, ולטפל בהם, מפני שעץ שלא מטפלים בשורשיו, פירותיו יהיו באושים. וזאת המחויבות שלנו היום. אנחנו עושים את המלאכה הזו, כאשר יש לנו כלים ואנחנו מפתחים אותם, ועזרתכם תהיה חשובה לנו תמיד. תודה רבה. תודה לקאצ'ה. מכאן מחרוזת שירי ירושלים, ולאחריה השיר ילל ילל, בביצוע צוות הוואי פיקוד המרכז. העיבוד הוא של עידן גבריאל. בבקשה. אנחנו נזכה לחובה לי אם אז אגידה פרקלית
תודה רבה לצוות הוואי פיקוד המרכז. ואני מזמין אתה את מי שלחם עוד בפלמ"ח וגם השתתף בלחימה על שחרור ירושלים בששת הימים, משורר ולוחם חיים גורי, בבקשה. כבוד נשיא המדינה, אדוני יושב ראש הכנסת, ראש העיר, חברי היקר, האלוף, לדרכיס, אחי הלוחמים, אני מרגיש קצת משהו מאותה תחושת חרדה של שליח ציבור יירש ונפחד, כאשר אני עומד לומר כמה דברים כאן, אני רואה סביבי את הקהל הזה, רבים היושבים כאן מוכרים לי אישית לאורך הדרך, אני רואה כאן את נציגי דור תש"ח, לחמו במלחמת השחרור, את אלה שהצטרפו בשנות ה-50 ללחימה במבצע קדש, לוחמי ששת הימים, ושהמשיכו להילחם ביום הכיפורים וכל מלחמות ישראל, אותו סכסוך מתמשך שאנחנו נתונים בו. והיום באנו הנה לדבר בירושלים במלאת 30 שנה. אני ליד כל האלופים, סגני האלופים והמגדים, אני מרגיש קצת מבויש, כי הייתי בסך הכל מפי חקש בחטיבה 16. ב-19 שנים הייתי מפי חקש חיר בחקש בירושלים, אבל גם היועץ הספרותי של אליעזר אמיתי, אני מקווה שהוא נמצא כאן. ובכן, אליעזר אמיתי המח"ט שלנו קרא לי ערב יום העצמאות, ואנחנו יודעים שאחת ל-19 שנים נפגש הלוח העברי והלוח האזרחי. והי באייר תש"ח, 15 במאי, היה להי באייר 47, 15 במאי, צה"ל עומד לערוך מצעד, אם כי מוגבל, מצעד צבאי בירושלים, וערב קודם הסדר חגיגי של צה"ל באצטדיון של הקמפוס בגבעת רם. הוא אומר, אולי תבחר קטעי קריאה שאפשר לקרוא אותם שיתאימו. בחרתי קטע מפלביוס, אחר כך ויתרו עליו, ופיקוד צפון היה צריך לקבל את הדגל של צה"ל אותו, לטקס החלפת גלים. בצפון, כפי שאתם זוכרים, כבר היה חם מאוד, מאפריל היו כבר קרבות אוויר, השריון הישראלי תקף את ציוד ההטייה של, של הסורים, שניסו להטות את מקורות הירדן, הייתה כבר אווירה של גופרית באוויר. ואני חיטטתי בספרים ומצאתי שיר שלא היה קשור לצפון גיאוגרפית, אבל ביטא את תחושת החרדה הגוברת של מתח של כמעט ערב מלחמה. זה שיר שנכתב לפני מבצע קדש, התור השביעי של אלתרמן, ובו בין השאר הוא כותב, באותה הזדמנות העביר צעד במחסום ארז שחזרנו אליו, 10 ארונות עץ ובהן גביעות של פדאים שהסתננו ארצה. ואז הוא כתב שיר ערב יום העצמאות שנת 56 שמתחיל במילים הללו: על מפתנו של יום העצמאות, על מפתנו של זה היום הקם והרואה את המדינה מגבול אל גבול צלקת אש ודם, על סף החג וסף הזיכרון בלט אומרת ישראל דברה אל שבע המדינות הנדברות להשיבה חיים אל אפרה. והמשורר עושה חשבון עם הערבים מאז מלחמת השחרור, ואז הוא מזהיר מפני מלחמה נוספת ואומר: ערב משחי ידך מלהסיר את בריח שערי המלחמה, הנה רקחו את השערה מבדיל בין מערה עם תואר לבשם לבין עידן שלום ותור פריחה כמוהו לא ידעו עמי בני שם. ועוד מקום הוא אומר, אם תפרוץ מלחמה, הוא אומר, תקימי עלייך אויב, זאת אותנו, אשר כוחה של חמתו מול הקמים לאחריתו עד יום ידמה רק לכוחה של אחוותו בברית אחים שבין לאום ולאום. אני הראתי את זה למח"ט, המח"ט אישר את זה, העברנו את זה ליצחק רבין הרמטכ"ל שישב
ברמלה, והוא היה צריך להיות איתנו כאן, ועם חיים ברלב שהיה צריך להיות כאן, כי סגן הרמטכ"ל גבה בחולי הרי יצחק, אנחנו יודעים מה נורא היה הפשע שבוצע באיש הזה, וודאי היה יושב איתנו כאן ליד נשיא המדינה עם חברה ללוחמים. רבי נשאר את זה. והנה בבוקרו של ערב יום העצמאות מזיקים את המח"ט ואותי מלשכת ראש הממשלה ואומרים אי אפשר יהיה לקרוא את השיר של אלתרמן כי הוא מדבר על מלחמה. מי הזעיק את לוי אשכול? פרופסור בגבעת רם ששמע את החזרות ברמקולים, קולו של עזריה רפופורט חוזר על הטקסט הזה. והוא אומר, אדוני ראש הממשלה, תקשיב למה שנאמר, מדברים על מלחמה. אמרנו להם שזה טיפשי לייחס לשיר הזה הצהרה פוליטית, זה שיר שמזהיר מפני מלחמה. קיצור, שינו בית, הוסיפו, מחקו, והשיר אושר. בתשע בערב עזריה רפופורט מתחיל לקרוא את השיר, כמו מילת הפעלה לצבא המצרי, לחצות את גשרי התעלה ולנוע לסיני. מצד צהל נערך, אבל כבר בכל ישראל מודיעים שכוחות צבא מצריים נעים, וכעבור יום התנועה מתגברת, ב-18 למאי מתחיל צהל לגייס יחידות מילואים ראשונות, ומתחילה אותה תקופה שכולנו עברנו אותה, וספק אם אנחנו מסוגלים להעביר אותה לצעירים יותר, כי הם אינם מעלים בדעתם את עוצמת האימה שהייתה. וזה נכון ששמעתי, כבוד הנשיא, שהופעת במעגל מיכאל, אמרת, אל תדאגי. ידעת אולי דברים שהעם לא ידע, והקרמת ביטחון ואופטימיות, וגם זכורה אחר כך האמרה. אז זהו, אני. עכשיו, זכורה גם האמרה הידועה של חיים ברלב שבא מצרפת, ואמר לדפוק אותם חזק, מהר ובאופן אלגנטי. אבל התיירים עזבו את הארץ, וחלק מהישראלים עזבו את הארץ, ומספרים על הרבנות הצבאית שמכשירה בתי קברות מאולתרים בירושלים, מדברים על רבבות הרוגים, בכיכר השחרור בקהיר, מיליונים מפגינים נזרקים מלחמה. עבד אל-נאצר יחד עם עבד אל-חכים עמר הרמטכ"ל צוחקים בחבורת טייסים מצרים, התמונה הזאת שכולנו, ופה באינטרקונטיננטל מכנס מסיבת עיתונאים אחמד שוקרי, קודמו של אבו עמר, והוא מדבר, שואלים אותו, מה תעשו אחרי הניצחון ביהודים שישארו בפלסטין? הוא אומר, לא תהיה בעיה יהודית בפלסטין. אולי אומרים שהזעם והנחישות של לוחמי 67 גם באו מהתקופה הזאת שאגרה המון כוננות והמון ציפייה, ופתאום שאמרו סדין אדום להתפרש. בירושלים, והיה מדובר, אני אומר כאיש חטיבת ירושלים, בלחימה בתוך העיר. אנשים באו מהשכונות, חלקם באו מהשכונות שבהם אמורה הייתה לחימה להתרחש. בשטחי הכינוס של היחידות היו מאות בני משפחה שבאו להיות עם החיילים, ברובה יחידת מילואים. חודש קודם הלכתי לראיין את עוזי נרקיס איתו במחנה, ושאלתי אותו, כמה זמן הקו הירוק, הקו העירוני יימשך, העיר החצויה? הוא אמר לי, אני לא אשכח, מילה במילה זה גם כתוב, זה יכול להימשך עוד שנים, זה יכול להתפוצץ כל יום. זה היה משפט שהוא אמר לי, ואז הוא גם דיבר על עובי הקו, כי הכניסו לעובי הקו את חוצות היוצר, והמושג הזה עובי הקו, בקנדה הוא לא משמעותי, בין נובה סקוטיה וונקובר, בארץ הוא משמעותי מאוד, למי שייך את האדמה שתחת הצ'יינוגרף על מפה של אחד במאה אלף. אני חושב שאני, לפי דעתי אני יודע מי ירה את העירייה הראשונה. כי בבוקרו של אותו בוקר של 5 ביוני, קיבלתי פקודה מהמג"ד לרוץ מהר לתפוס את קו העמדות. היינו מצפונית למעבר מנדלבום, גן אברמוב, גן הירק, פגי, וסנהדריה. והנה בערך בשעה 10, אני חושב, פחות או יותר, נשמעו יריות מקלעים מכיוון שועפאט. ושוב אמרו החיילים, הקטנים המשוגע התורן יורה, אבל כששמענו את היציאות של המרגמות, מכל הסביבה תחת אש מרגמות, והצטרפו לתותחים,
שהיו ברכס, בעמק לאחר אל עזריה, ידענו שהחלה המלחמה. אני אינני היסטוריון צבאי, יש אומרים שהשטות שהם עשו, שכבשו את רמון הנציב, הפכה את המלחמה מריטואל של ירי, של מטחי כבוד, למלחמת תנועה. חטיבת ירושלים כבשה את רמון הנציב, נמצא בנקניק ותמוצה בפעמון, כוחות שריון ישראלי כבר פעלו בעמק דותן, הצנחנים באו, חטיבה 10. מי אני ש... אבל ניתן לי לומר, אני רוצה לומר, באמת בהירה ובקדושה את זה. אותה חטיבת 10 מחטיבת הראל, ועומד בראש אורי בן ארי, לוחם קשוח ועמית לב מקרבות תש"ח, ומה שלא הצליחה הראל 48, באבדות נוראות, הם בלילה אחד, שייח עבדול עזיז, והרדאר ונבי סמואל, עד שהגיעו לתל אל פולי גבע בנימין. והצנחנים, כפי שתואר, שהם צריכים לתנוח באל אריש, באים בשעה 10 לאחר יום של הפגזת טולרים, כאשר אילון כבר נפגעים, הרוגים ופצועים בפלוגה שלי, בא דוקטור פרנד, רב סרן מהצנחנים, אחר כך הוא נהרג במלחמת יום הכיפורים, ואומר לי, אנחנו נתקוף באחת דרככם, נעבור דרככם את בית ספר לשוטרים בגבעת התחמושת, והתאגה במוקם ליד בית הכפרות בסנהדריה, ואם תראו חיילים טועים או פצועים, תכוונו אותם לכיוון הזה. והחל הקרב ההוא שהפך להיות הקרב ההיסטורי שלי, ולא אחזור לא אתאר אותו. לאחר יום שלם של הפגזה קשה, הם היו הגיבורים, והם נכנסו ופוצצו את ג'ונגל הטייל בין 19 השנים, שבין בתי פאגי ובית ספר לשוטרים, וראינו גם את המחיר הנורא של הקרב הזה. יומיים אחר כך שמע העולם, שמע ההיסטוריה העברית לדורותיה את הר הבית בידינו. ושום דבר לא ישנה את המשפט הזה. וכל הסדר שיהיה, ויהיה כזה או אחר, לא יחזיר אותנו למציאות שלפני אמירת שלוש המילים האלה. ואמרו, זה גדול מדי עלינו. שאנחנו מתגרים אולי בהיסטוריה במשפט הזה, אבל זה היה המשפט הגדול. ואחר כתוב המלחמה, ערך זאב וילנאי, ערכו איזה כנס בירושלים, דיבר גם זאב וילנאי, ואומר למוטה, זיכרונו לברכה, מוטה, אתה יודע, 40 פעם נכבשה ירושלים בתולדותיה, ותמיד מצפון. ואתה בפעם הראשונה כבשת אותה בהיסטוריה במזרח. נשאר הרעיות במזרח. ואני מסתכל במוטה, ודיברו על מי שהכיר את האיש, עם חוש ההומור שלו, שהוא נתנה לו רשות הדיבור, הוא אומר, מה שאמרת דוקטור וילנאי מזכיר לי סיפור על יהודי אמריקאי שביקר בארץ, את גניה וצד ואת רחוב את תל אביב, אבל הוא אומר, החוויה הגדולה ביותר הייתה לגביו הרחצה בימה של ירושלים. אז אמרו לו, אבל אין ים בירושלים. אז הוא אומר, ואני אידיוט לא ידעתי והתרחצתי. אז המשפט הזה, שפתאום הרגע הפתטי הזה הפך להיות צחוק במקום הנכון, ואז הוא הסביר מדוע הכיבוש של רכס שועפאט, תל אל פול, גבעת התחמושת, כל מצפון אפשר את הפריצה למזרח כדי לא לעבור את כל העיר בחרב ובאש, אלא לבוא מהמקום הקרוב יותר להר הבית. אני רוצה להאריך. זמן קצר אחר כך, כבר ביקר דוקטור יעקב הרצוג, אחיו של נשיא המדינה השישי בוותיקן, הוא כבר שמע את העזרה מפי הקרדינלים, ירושלים היא לא רק שלכם, היא לא רק של היהודים, היא גם של הנוצרים, היא גם של המוסלמים. ואחינו יעקב אמר להם, אין כל מדובר בריב בין דתות. עם ישראל חזר לירושלים, ההיסטוריה הלאומית שלו החזירה אותו לירושלים, והוא יישאר בה, וינהג בהגינות, וכל מה שאומרים. יש בירושלים רחוב הצנחנים, מה שהיה פה ברחוב הסולטן סולימן, שמשער שכם עד נוטרדם הפך להיות רחוב הצנחנים. והוא מתחבר לרחוב הנביאים. זו העיר היחידה בעולם שבה מצטלבים שני רחובות כאלה, רחוב הצנחנים ורחוב הנביאים. אולי זה ממצא גם את רוחו של העם הזה, של הדור הזה. ואני רוצה להצטרף לחבריי שקדמוני ושאמרו שאם תפעם בעם ישראל היום, אותה רוח, אותה נחישות, אותה התמכרות, אותה אהבה, אותה ראות לוחמים שפיימה בלוחמי ירושלים
בעת ההיא, נוכל להתגבר גם על הצרות, גם על המצוקה של ימינו אלה. תודה. תודה לחיים גורי. ועכשיו אל השיר שהושמע לראשונה כשבועיים לפני פרוץ המלחמה, והפך במהלכה ובעקבותיה להיות ההמנון שלה. בשיר הזה היו שתי גרסאות, אנחנו נשמע אותו תחילה בגרסה המקורית הבלתי נשכחת של שולי נתן, שירה של נעמי שמר, ירושלים של זהב. בבקשה.
שולי נתן, תודה רבה. ירושלים של זהב. גדוד הצנחנים שזה עתה שחרר את העיר וכבר היה עושה את דרכו באוטובוסים אל הגולן ליטול חלק במערכה שלא נסתיימה שם. בגדוד הזה ישב אחד החיילים הלוחמים, ועוד בטרם ידע שהוא הולך להיות זמר ומשורר, ביטא את חוויות הקרב שזה עתה עבר בגרסה משלו לירושלים של זהב. אני רוצה להזמין את מאיר אריאל, ירושלים של ברזל. בבקשה. Thank you.
מאיר אריאל, תודה רבה. אני מתכבד להזמין עכשיו את ראש העיר ירושלים, חבר הכנסת אהוד אולמרט, בבקשה. כבוד נשיא המדינה, מר עזר ויצמן, אדוני יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת דן תיכון, אלוף פיקוד המרכז, בעת מלחמת ששת הימים, אלוף עוזי נרקיס, ריטה גור, רעייתו של משחרר ירושלים, מוטה, זיכרונו לברכה, לוחמים, משחררי ירושלים. הרגע הזה שבו נשמעה הקריאה הר הבית בידינו, שבו נדמה היה לכולנו שלהרף עין אחד של נצח העולם נעצר, הוא רגע שלעולם לא נשכח אותו. הדור שלנו, או הדורות שלנו, שחוו את הרגע הזה, זוכרים אותו כרגע שעיצב חוויית חיים, כהרף שבו כל הזיכרונות וכל הגעגועים וכל המחווים וכל הדמעות וכל התקוות והחלומות שהעם הזה השקיע בירושלים בבת אחת פרצו החוצה בתחושה עמוקה חסרת תקדים של הקלה, של אסירות תודה, של הגשמה, של סגירת מעגל שהעם הזה חיכה לו כל חייו. בחייה המודרניים של העיר ירושלים בולטים שני תאריכים חשובים שמתנסים מעל היתר. האחד הוא חפחת באייר, אותו יום. והשני הוא היום שבו החליט ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל, דוד בן גוריון, להכריז על ירושלים כעל בירת ישראל. הלוחמים של 1967 גילו אומץ אדיר, נחישות, דבקות במטרה, מסירות אין קץ. אני מרשה לעצמי לומר שהאומץ שנדרש היה לקבל את ההחלטה ההיא להכריז על ירושלים כעל בירת ישראל, החלטה של מנהיג דגול, של אדם אחד, היה לא פחות גדול. הוא ידע שהעולם כולו יהיה נגדנו. הוא ידע שההחלטה הזו תקומם נגדנו עמים ומדינות. אבל הוא ידע מה שידעו לוחמי הצנחנים, מה שידעו אלה שפיקדו עליהם ואלה ששלחו אותם ב-1967, שאין בירה אחרת לעם היהודי, שאין לב אחר שמשקף את כל זיכרונותיו, את כל חלומותיו ואת כל תקוותיו זולת העיר הזו על כל חלקיה, ובעיקר אותם שהיינו קרואים מהם כל כך הרבה שנים. מאז אותם ימים גדולים, מיוחדים, חלפו 30 שנה.
30 שנה שבהן נעשתה עבודה אדירה של בנייה ושל פיתוח. ואחד האנשים שמילאו תפקיד מכריע בכל אותה תקופה ואיננו כאן עכשיו, אבל הוא מלוחמיה הגדולים של ירושלים, טדי קולק, ראש העיר לשעבר. ואתה אחרי 30 שנה, אנחנו עומדים שוב לפני הכרעות לא קלות. ונדמה כאילו כל 30 השנה הללו חלפו ביעף, ואנחנו חוזרים למעין נקודת התחלה שבה אנחנו צריכים לאסוף מקרבנו את כל החזון, רוחב הדעת, עומק ההבנה ואפיקי הראייה שהנחו את דוד בן גוריון ואת כל אומץ הלב וההקרבה והמסירות והנחישות של לוחמי 1967, כדי שנוכל לחגוג עוד הרבה שנים את שחרורה של ירושלים ואת איחודה. אני מתכבד לבקש מנשיא מדינת ישראל עזר ויצמן להכריז על פתיחת חגיגות ה-30 לשחרורה ואיחודה של ירושלים. ערב טוב לכולכם. אני מכריז על פתיחת שנה, 60 שנה לירושלים. זה לא אמרו לי שאני צריך לעשות בהכרזה כזו, אבל אני שמח שאני עושה זאת. ראשית, אני חושב שאנחנו צריכים להזכיר כמה אנשים של ששת הימים ובראשם את יצחק, שהיה רמטכ"ל ששת הימים, ושלחם ב-48 מלחמה קשה מאוד על הדרך לירושלים. חיים בר-לב, סגן הרמטכ"ל, ואני חושב שכדאי להזכיר גם את שר הביטחון. היה משה דיין, שהיה לנו דיון לפני כמה זמן שיופיע בערוץ 2, מה הוא תרם, והוא הייתה לו ראייה מאוד מרוכזת על המצב, בעין אחת. בכל אופן, אני שמח לראות את השערות הכסופות, את הקרחות. מי אתה? אשכול היה ראש הממשלה, נכון? סליחה. אפשר להזכיר עוד, אפשר להזכיר גם את ארלה שהיה ראש אמ"ן. ראו, ערב מלחמת ששת הימים, ואחר כך יושב פה ותקן אותי כשאני עושה טעות. לא, אני יכול לעשות את זה, כן? לא הייתה שום מחשבה על הגדה ועל ירושלים. היו כמובן כוננויות. עוזי, בצדק, כאלוף פיקוד, דפק על השולחן. כולנו דפקנו על השולחנות. אבל לא הייתה מחשבה, להפך. באותו בוקר של 5 ביולי נשלח מברק באמצעות האמריקאים לחוסיין, שהיה אז בחור צעיר, במשך הזמן יכול להיות שהוא קצת קנה תבונה, שב בשקט, זה בינינו ובין המצרים, אל תתערב. וחשבנו ממש שכך יהיה. אם כי ידענו שהוא במגע עם המצרים, אם אני לא טועה, בלטרון תפסו איזה קומנדו מצרי, לפני תחילת המלחמה על ירושלים. ירושלים הייתה עם חטיבה 4, חטיבה 5,
מוישה לנצט, איפה? קום, תראה את עצמך. אין פה. אין פה מוישה לנצט, חבל. ולייזי אמיתי, איפה הוא? איפה אתה? אתה מתחבק, בוא שב קדימה, מחת אחד לכאב שיניים, בוא בחייך, בוא הנה, אליעזר. ואני רוצה בהזדמנות זו למסור לכם שלום מאורי בן ארי, דיברנו אתמול בטלפון, הוא חולה, והוא ביקש ממני למסור שלום לכנס הזה, הוא לוחם ותיק קרבות, היינו פעם שכנים. אני חוזר למלחמה, וכפי שנאמר כאן בצדק, הייתה חטיבה 4, חטיבה 5, חטיבה 16, היה גשאפ של פיקוד מרכז, שחלק ממנו היה בסטף, אני ביקרתי אותו כמה ימים לפני המלחמה, אבל לא ידעתי שתהיה מלחמה, כמו שביקרתי גם איזה עמדת מרגימות על יד המנזר כאן במצלבה, 120, עשיתי ביקור קל בירושלים, וחטיבה 10, כפי שאוזי אמר, הוצמדה אחר כך, שעלתה ברוכה בית חורון לבית חנינה, והגיעה לירושלים כפי שהגיעה, בלחמה עם שרמנים, ומנהל איתו עם פלוגת שוטים אחת, שהספקנו להדביק לה בסוף, חכה תקן אותי. מה הבאת? נכון, נכון? תודה. שוטים בנזין, אני מקווה שיהיה להם 105, אולי להם עוד 90 מילימטר. בכל אופן, לא הייתה כוננות, כל ההכנה הייתה להיכנס לסיני, שלוש אוגדות, אוגדה של אברהם, אוגדה של אריק, אוגדה של טליק, עם שריון די רב, עם חטיבת צנחנים אחת של דני מט, שעברה גם בהליקופטרים, אחת הפעמים, אולי הפעם היחידה, שתוך כדי לחימה הליקופטרים עברו מהצד השני של האויב, אם אני לא טועה, לתקוף ארטילריה שם. וכמובן היו עוד, אני לא רוצה להתעסק פיקוד דרום עכשיו, כל חטיבות אלה ששת הימים מונחות לי בראש אחת אחת. והכל היה מרוכז, וכמובן חיל אוויר, אני היום אמרתי לעצמי, תיזהר, אל דבר הרבה על חיל אוויר. תיזהר, תחזיק את עצמך, כן. מספיק יהיה בטלוויזיה אחר כמה שדיברנו, כן. בכל אופן, בחיל אוויר היה בכוננות עם תוכנית שכבר דשו בה והתאמנו בה 5-6-7 שנים קודם לכן, מה שקראו בחיל אוויר מוקד, מה שהיה סדין אדום לכוחות היבשה, והעסק התחיל להתגלגל. ואז, די להפתעה, שוב, תקף נשאל מה הפגז הראשון, שבו שכנץ רוצה לדעת, קיבלנו דיווחים על הפגזות גם לאורך הקו הירוק רמת השרון, ודפלו פגזים ביד בית הקברות וירושלים, ואני לפני כמה זמן הלכתי לטייל ברגל, שעוד הרגל שלי לא הייתה תפוקה, עכשיו אני אחזור לטייל גם עוד מעט, הלכתי לאקוודוקט לים, ראיתי אוטובוסים, קפיות, אדומות, והבנתי שלתיירים ירדנים, זאת כשהיה קצת מצב רוח יותר טוב, הם נעצרו, הם הכירו אותי, ובית נסורה, והצטלמו פה, שם. שאלתי אחד מהם, ראיתי כך, זה גבריאל, אמרתי, מה אתה עושה? הוא אומר, אני כבר בפנסיה. מה עשית? הוא אומר, הייתי בצבא. מה עשית? בארטילריה. מה עשית בששת הימים? הייתי בדווח על הקינג דיוויד. אמרתי, מעניין מאוד, תודה רבה. חצתי לו יד. ואחר כך זה התחיל, אני לא רוצה לתאר את כל המהלכים, איך זה התחיל להתגלגל. כי הדבר הראשון שהחלטנו כאן, אני לא יכול להתחבק מלהזכיר את חיל האוויר, דבר ראשון שעשינו בבור, אמרנו מנובלים, התחלתם, קודם כל ניקח לכם את חיל האוויר הקטן שיש לכם, ולקחנו אפילו מטוסים מהאוויר, סיבבנו אותם במקום לטוס למכה השלישית או הרביעית, אני כבר לא זוכר, ללכת לאמן ולמחרק וקלף שם מה שיש על הקרקע, ולא היה הרבה, וכמובן הירדני נגמר לו חיל האוויר, הרבה יותר מהר אפילו נגמר למצרי, כי לא היה הרבה מה לעקוב. עכשיו, כל הרגשות שהיו, יכולים לספר לי סיפורי, ירושלים, קרבות לטרון, חברון, מערת המכפלה, כל אותם המקומות שיש כאלה שזלזלו, זלזלו פחות,
שהיום יש ויכוח בית אל, לא בית אל. אבל יש לו הרבה ויכוחים. אני זכור לי בבור, ערב הפתיחה באש, ברביעי ליוני, שאלתי את עמוס חורב, שהיה אז מפקד חיל חימוש. אמרתי לו, עמוס, מה אתה מציע כמהלך פתיחה? הוא אומר, לקחת את הגדה המערבית. עמוס, כי לנו לדור תשעף, היה בראש זיכרונות, היו בראש זיכרונות, ונדמה לי, אני אדבר בעד עצמי, שכששמענו שהם פתחו, הייתה פה איזה מין פריצה קדימה, ולהגיד, יאללה. ונכון שזה נפתח בירושלים, יש פה כל מיני סיבות, מה היו התוכניות שהיו מוכנות מראש, פרגול אחד, פרגול שניים, כל הסיפורים האלה, שחבל לדבר עליהם עכשיו, של איך התוכנית הקיימת, בעצם היחידה שהייתה, שהיו מתורגלים בה חטיבה 7 וחלק מ-14 שהיו אז בחטיבה 1 ו-35, וכמובן חטיבה 16, שערה שלנו נדפקת בדרך לירושלים, להר צופים, איך משחררים אותה. ונדמה לי שזו הייתה אחת הסיבות שככה התחלנו את המלחמה בירושלים, תקן אותי עוד. זו היה בעצם איך שהתגלגל. בכל אופן העסק התחיל להתגלגל, מוצב הפעמון, ואורי מגיע מבית חנינה, ודפק טנק אחד של כוחותינו שם בארץ, בוואדי ג'וז, יש? וגם מרגמות שלנו לא בדיוק תבחו נכון, והיו לנו גם עבודות, היו, זה, בכלל, היסטוריה, זה דבר מאוד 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 מסובך. היה לי מרחש רחש בקהל. אבל איך אמרנו? צריך לחנך את דור הזה. ולחנך אותו על דברים נכונים. ולחנך אותו על המאמץ האדיר בכיבוש ירושלים. ולחנך אותו על עבדות, כולם חושבים שירושלים, על החלק שיהיו עבדות. בפרט בגבעת התחמושת וגם לך. אבל מניסיוני הדל, אני רוצה לספר לכם רק סיפור אחד. בשישי לחודש, שישי ליוני, איך 24 שעות אחרי פתיחת המלחמה, ואחרי שכבר בירושלים יצאו להתגלגל לעניינים, משה דיין אומר לי, בוא נעלה לירושלים. כמובן, כרגיל גנדי נצמד אלינו, גנדי המצולם, היה עוזר שלי, עוזר מצוין, קצין מטה סוג א', פקד סוג א', ועלינו לירושלים עם שירה את הרגן, זיכרונו לברכה. אני לקחתי הליקופטר קטן, אלואט, טסתי אותו לבד, משה ישב על ידי, גנדי ושיר מאחורנית. איפה נוחתים? בנייני האומה. בנייני האומה היה הבור שלו, הבור של עוזי. ושם בירושלים שקט, מלמעלה ראיתי שום דבר לא זז. ואני עם הצ'וק צ'וק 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 הזה מתיישב במגרש החנייה של בנייני האומה. עוזי כבר ידע שאנחנו באים, חיכה לנו, והוא אומר למשה, בוא, אני אתן לך תדריך, בוא למטה. משה אומר לו, אתה למטה, אתה זוכר. לא רוצה למטה. מה אתה רוצה? משה אומר לו, נחש. אז הוא אומר, לסייר. כן. איפה? נחש. אז משה אומר, עוזי אומר לו, הר צופים? הוא אומר לו, הר צופים. כן, נחתוך את זה. מנחם שפמן פה? איפה מנחם? או חביבי, בוא שם קדימה, בוא הנה. מפקד ההר, מפקד. יופי, בוא הנה, בוא תראה את עצמך. וואלה, הלבנת חביבי. עכשיו תקן אתה ימלך ההר, גם כן, עם דברים שאני אומר לא מדויקים. ואז עוזי מביא זחלם אחד, והוא אומר כנסו, משה אומר, אתה בזחלם, אני לא. ומנוע להון, ג'יפ פתוח, עוזי נוהג, משה לידו, אני בפנים עם גנדי מאחרונית, עוד נדמה לי ג'יפ טולר קדימה, ג'יפ טולר אחורה, והזחלם הזה, ונוסעים בשקט, בשקט נוסעים, לאט לאט יורדים, יורדים לרוקפלר. בירושלים מייץ, לא שמה ציפור מצפטפת. ונוסעים לרוקפלר, ואנחנו התחלנו לנשום. אני... הייתי ברוקפלר במוזיאום, אני יודע, כשהייתי כך. ונוסעים הלאה, נוסעים, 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 וואדי ג'וז. יורדים לוואדי ג'וז, ומשם עולים דרך בית הקברות האנגלי,
מתחילים לטפס להר הצופים. אני התרגשתי נורא, שהיה לי דוד, כולם חושבים שהיה רק כימאי אחד במשפחה, היו עוד שניים, דודה ודוד. הוא היה פרופסור לכימיה, משה ויצמן, היה פרופסור לכימיה באוניברסיטה, ואמרתי, וואלה, הדבר הראשון שאני הולך לעשות, זה הולך לראות את המעבדה שלי. ועלינו למעלה, נעצרנו בשער, והדוד שרפן הופיע, ואני חושב שהיה לך מפתח למנעול, והנעול עם שרשרת, ופתח לנו את הדרך להר הצופים, ואנחנו הרגשנו טוב שהיינו הראשונים אחרי 19 שנה, אולי לפנינו היום מכוחות של 16, אינני יודע, אוזי, תגיד לי, ליעזר, היו קודם שעלו להר הצופים? אנחנו היינו הראשונים. אז תבין, בשבילי, איש חיל אוויר, כחול, כזיינים, פתאום אני הראשון שעולה להר הצופים, בג'יפ פתוח, חזה שלי התמפח ככה. ועלינו למעלה, וכאן אני תמיד כשאני מספר את הסיפור הזה, אני אומר, כשהיו שואלים אותי ברביעי ליוני, מה יהיה מחר? אמרתי, אני מקווה, הייתי אומר, אני מקווה שאני אוכל צהריים עם טליק ואל הריש. ואכלתי צהריים מנחם שרפן, עם עוזי, עם משה ועם גנדי, על הר הצופים. ועמדנו שם על חבית, והסתכלנו. עכשיו, העיר העתיקה לא הייתה מנותקת עוד כלפי יריחו, והיא לא הייתה לגמרי מנותקת כלפי רמלה, אם כי חטיבה 10 כבר שם התחילה לסגור, ומישהו אמר, חטיבה 10 צריכה לרוץ לרמלה, ומשה אמר, לא לסגור את הדרך. אני, זה הכל בזכרון. והעיר העתיקה, ככה, מונחת, על היד. נדמה לי שלמחת התחילו, או באותו יום התחילו תגבורות של ירדנים לזרום, חטיבה 60 שריון, אז חיל האוויר הדביק אותם, זה כבר לא שייך לעניין, אבל החוויה הזו, לעמוד על הר הצופים, עם משה, עם עוזי, עם גדני, ועם השליש של משה, אז שיר רטח זיכרונו לברכה, ולהסתכל על ירושלים, על הכיפה, היום היא קצת יותר מוזהבת, ולדעת שהגענו להר הצופים בג'יפים, ועם זחל אחד, הייתה חוויה בלתי רגילה. ירדנו, נכנסנו למלון אמבסדור, נכנסנו למלון אמבסדור, שם כל גלב היו מקופלים, ואני לקחתי מעטפה, וכתבתי עליה לידידי מוטי, שניצחונו ביסס את הבית השלישי. כתוב, הוא שומר את זה. טוב, עכשיו אנחנו יכולים לזנק קדימה. בתחבולות עושים מלחמה, ובתחבולות צריך לעשות שלום. עכשיו, לא זה המעמד שפה ניכנס לדיון בנושא הזה, אבל בדרך כלל, ניצחון אולי הוא יותר קל מאשר להרסיק את פירותיו. וצדק ראש העיר כשהוא אמר שאנחנו עכשיו נכנסים להתמודדות, שאני מקווה שהיא תעבור בסדר, אפשר לעבור אותה, כאשר ירושלים מעולם לא הייתה בירה של אף עם בעולם חוץ מעם ישראל. מי? הצלבנים עם קיום על עצמם, את ממלכת ירושלים. כמה זה היה, לא רציני. לא רציני. תשמע, סלאח א-דין דפק אותם בסוף, אז מה אתה רוצה? אבל מבחינת עם, הם הרי לא היו עם. הם הקימו מדינה, אבל הם היו צרפתים, עוזי, אל תקלקל לי את התזה. כן. בכל אופן, חוסיין היה שם 19 שנה, ולא עשה אותה עיר בירה, ולא עשה למדינה פלסטינית וכו'. אבל אני לא רוצה להתפלסף יותר מדי על ששת הימים, אני יכול לדבר שעות, כי בששת הימים הייתה לי חוויה בלתי רגילה, במקום להיות בתא הטייס, הייתי במגדל הפיקוח, וזה היה מעניין מאוד, ובכלל להיות כחול בין הירוקים, זה הייתה חוויה. היום זה כבר כמעט מקובל, מסתובבים כחולים בבור, ולא כדאי להיכנס עוד פעם על השבועות שלפני הפתיחה על תקופת ההמתנה, יש איזה ויכוחים גדולים, אני לא רוצה לגעת בזאת, אבל המצב רוח בבור לא תמיד היה מעולה, ומישהו רצה באמת קצת להתרענן, היה יוצא החוצה, היה יוצא לשטח. אני הייתי יוצא אותם אחר כך, כי אחר כך עשה את העבודה, ואני הייתי נוסע לשטח, כמו שעשיתי את אותו ביקור ברביעי ליוני, בירושלים, כאשר ביקרתי, כפי שאמרתי, את פלוגת שריון בסטף ואת המרגמות על יד המצלבה ועוד כמה יחידות. בכל אופן, לכם
שוודאי יש לכם מכל אחת חוויה בלתי רגילה, אתם יכולים לעמוד פה ולספר סיפורים הרבה יותר ממני על ירושלים. אנחנו גאים בזאת. החטיבה 16 שהתגלגלה אחרי הרבה שנים של קדשויות בקו, מי שזוכר, מישהו טיפל פה באובי הקו, יש פה אנשים שלא מבינים מה זה אובי הקו. משה דיין עשה עם צ'יינוגרף, איפה הקו? ובמשך השנים מחום זה התרחב. מישהו שיתקן אותי, זה התרחב. וכל על 50,000, כל דבר כזה היה 20 מטר. ובקו, 20 מטר, זה היה או בית או לא בית, או עמדה או לא עמדה. וויכוחים על אובי הקו, כי אנשים שומעים אובי הקו ולא יודעים על מה מדברים. אני באתי למטכ"ל והתחילו להגיד לי אובי הקו, אני חושב שאלה חברים מטורפים אחרי, ולא הבנתי על מה הם מדברים בכלל. בכל אופן, הלוחמים כאן שאני לא מכיר אותם, דני, אתה לא יודע את מה שהיית עושה לנו כשהיינו נוחתים לפני ששת הימים, בדיר יסין שם, והיינו באים לנחיתה מעל המאפייה שלך, אני כל פעם כמעט הייתי עושה תמונה מהריח טוב. וששת הימים קלקל לנו את העניין הזה. ולכולכם, שבאמת אנחנו נחגוג את 30 שנה לירושלים המאוחדת, ו-30 שנה למלחמת ששת הימים, ונזכור את כל אלו באמת שלא איתנו, מלמעלה עד למטה. ואחרון אחרון חביב, ריטה, שהרווחתי נשיקה היום, מוטה כמובן עם הקריאה, הר הבית בידינו, זו הקריאה שעשתה את ירושלים, ותמשיך לעשות אותה. תודה רבה. אדוני הנשיא, תודה רבה. אני מזמין עכשיו את צוות הוואי פיקוד המרכז, ואנחנו נחתום את טקס ההכרזה על פתיחת אירועי שנת ה-30 לשחרור ירושלים בשירת התקווה. תודה רבה.